תגיד לי, אני צריך שהמדינה תמציא לי חוקים פה בחלמיש, תעשה לנו כביש משותף. הנה, אנחנו כבר מזמן חיים פה בדו-קיום. אני בדיוק אוסף את השכן שלי הערבי לקרפול ביחד. נוסעים ביחד, הכי טוב. אהלן, מה העניינים, יא חביבי, מה המצב? וואלה, עושים עליך תוכנית, תקשיב, אצלנו, וואלה, פה, בנווה צוף, יש לנו דו-קיום. אני לא דוקר אותו מהאוטו שלי, אני עושה איתו גרבול, ואני דוקר אותו באוטו, יאללה, חמוד, ניקיתי סכין, בוא נחתוך אותך מהר, ויש לי לחתוך עוד שכנים אחרים, יאללה. אללהו אכבר! קשה לכם, זה סאטירה, ובסאטירה אומרים דברים קשים, אנחנו לא פוליטיקלי קורקט, אבל השאלה היא באמת זעם ביישוב נווה צוף, זה יישוב שעבר שריפות ודלקות. לפיגוע קשה. לפיגוע קשה מאוד. כביש 450, אלוף פיקוד מרכז הוראה להערך לפתיחת כביש 450, סמוך לנווה צוף, גם עבור פלסטינים, למרות שבכביש הזה היו בו כמה וכמה פיגועים רצחניים, תושבי נווה צוף מתנגדים. אתמול, למשל, נפצעה בו תושבת נווה אחי, פיגוע אבנים בסמוך לדיר ניזם. מצד אחד, אני מבין אותה, מצד שני, אתה בא ואומר, זה חלק מהנורמליות שישראל מבקשת להשכין, אז גם לאפשר פלסטינים. אני בעד נורמליות. אבל אתה יודע, אני, עם כל הכבוד, יש שם, זעם זה דבר לגיטימי, זעם זה דבר הגיוני. אנשים קברו ממש לפני כמה חודשים את הקרובים שלהם ביותר. וואלה, תנו להם קצת להירגע, תנו להם קצת להירגע. לפחות ששנה תעבור לפני שאתם מחזירים לנורמליות. במשפחות האלה לא חזרה לנורמליות. אין שם אבא, אין שם ילדים, אין שם נכדים. אבל הצהל אומר, הצירים המשותפים, מחזקים מרגע. אז ענישה קולקטיבית, זה נורמליות בעיניך? זה מצב נורמלי שבו אנשים שלא עשו שום דבר לא יכולים לנסוע בכביש? עכשיו, ביטחונית זה הרי נזק, כי ברגע שמותר רק לישראלים לנסוע, אם אתה בא עם אבן ואתה זורק, 100% תפגע בישראלי. ברגע שזה כביש שנוסעים בו גם פלסטינים, הסיכוי שלך לפגוע בישראלי ופלסטיני יורד, ולכן יותר בטוח בכבישים המשותפים. זאת המציאות. עובדה שהאבן נזרקה אתמול שהכביש עוד סגור. הרוגים רבים, אני לא יודע, רוצה להגיד רוב המיעוט, אבל הרוגים רבים נהרגו דווקא בכבישים משותפים שאחד עקף את השני והרע. איזה תאונות דרכים זה פה? חברים, צד שני, דרור. כן, אגב, הם היו בכבישים משותפים גם נוסעים עם מכונית, ואז יורים מהמכונית, אתה זוכר את הפיגועים האלה? הכיבוש של משפחת אמפיל. עדיין, אני רוצה לומר, אני לא מרגיש שיש לי זכות בכלל לדון בדבר הזה, כי אני לא חי שם, לא מכיר את הדבר הזה. זה בדיוק מה שעצוב. רגע, בוא נאפשר לדעלה. יכול להיות שהצבא ישמור עליהם דווקא בגלל המחאה הדרושה, כדי שהצבא עוד יותר ישמור עליהם. דעלה, אני רוצה את דעלה, ואז אני רוצה לדבר איתכם משהו אחר על הכבישים. לא, עזוב אותי, אני אומר. תראו, אבא שלי, אני חייב... למה עצוב? עצוב שאנחנו מתעסקים כל הזמן בכבישים, בהתנחלויות, לפתוח, לסגור, עזוב את המקרה הטרגי הזה בצד, בסדר, אנחנו מתעסקים בזה מלא, לא מתעסקים בעובדה שכל המדינה פקוקה, של בן אדם, לישראלי המוצע, הגוש זה שבוחר בסוף את ראש הממשלה, הרוב, שעה וחצי כל יום בפקקים, לא מדברים על זה, כי עסוקים לדבר, עסוקים לדבר כל הזמן על לבנות עוד יחידה, או לפתוח עוד כביש, או לבנות עוד יחידה שם. אבל יותר פקקים פחות תאונות דרכים, דנה. מה? יותר פקקים פחות תאונות דרכים. אני לא בטוחה, זה נכון. אני אגיד לכם מה הבעיה האמיתית, וביהודה ושומרון אחת הבעיות הגדולות זה דווקא... שמתעסקים רק בכם! בסדר, תראה, אני בתור נפגע... זה התרבות נהיגה, נכון? כן, נפגע שתאונת דרכים, לא אני, אבא שלי, את התאונת בעצם הקטלנית, אחרי 4 שנים הוא נפטר, הוא היה צמח, זה היה ליד נבי אליאס, בעלייה שם, ועוד תאונה, בכבישים מאוד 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 מסוכנים, ותרבות נהיגה, שוב, אני אגיד את זה בעדינות, תרבות נהיגה אלטרנטיבית, כלומר שבאה בן אדם, אתה יכול... אז אני אגיד את זה גם בעדינות, ואני אומר את זה משיחות עם אנשים, גם בהתנחלויות, תרבות הנהיגה היא לא תרבות נהיגה טובה, ואני אומר לכם משיחות עם אנשים, יש אווירה של אין חוק. זה, אני רוצה לומר לך משהו. בשני הצדדים. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אבל יש נתונים, יריב. אני הנתונים, יריב. יריב, יש נתונים. אני הביא תערבה ביהודה ושומרון. איך אתה אומר דבר כזה? הרי אתה יודע את האמת. יש נתונים. אתה יודע שיש הבדל גדול בין התרבות הנהיגה של הפלסטינים לתרבות... גם בתוך ישראל! אני רואה את ההבדל בין מתנחלים ובין מתנחלים. אתה יודע מה אתה עושה עכשיו? אתה עכשיו, זו הנחה הפוכה ממה שעשית מקודם לבחורה שדיברה על נצרת עילית. הרי הסטטיסטיקה מראה שהמעורבות של ערבים ישראלים לא בפלסטינים. תאונות דרכים הרבה יותר גבוהה. יפה. אני ראיתי את זה בעיניים. ישבתי במה שקרה בבתי חולים המשקמים. לא בגלל תשתיות. בגלל שלמשל, כמה פעמים הלכת ביישוב בישראל וראית ילד בן 2 הולך באמצע הכביש? כמה מרחובות? בראשון, בגבעתיים, במזכרת בתיה. וואלה, אתה יודע, כל פעם שאני נוסע ואני נוסע, ואתה רואה את זה, ואתה אומר, ואז אתה שומע בחדשות. אז תיסע קצת יותר בבני ברק, במאה שערים. המציאו בגלל זה את הפיפיפ לאוטו לאחור. אתה מבין, זה מטורף.